שלום לכם, אני דוקטור עופר כספי, מומחה לרפואה פנימית ומנהל הרפואה אינטגרטיבית בית חולים בלינסון. כבר לפני שנים רבות קבע ארגון הבריאות העולמי את ההגדרה לבריאות. לפיה, בריאות איננה רק מצב של היעדר חולי, אלא מצב מוחלט של רווחה, well-being, גופנית, נפשית וחברתית. בשנים האחרונות גוברים הקולות המבקרים את ההגדרה הזאת ומבקשים לשנותה. המתנגדים להגדרה זו נותנים שלושה נימוקים עיקריים המתרכזים כולם סביב המונח המוחלט שבהגדרה. הראשון בהם הוא הרי כולנו חולים מעת לעת, האם זה אומר שכולנו לא בריאים? אדם בן 90 הלוקח תרופה להורדת שומני אדם נקרא חולה? הלוואי אלינו כולנו מחלה כזאת. שנית ההגדרה הזאת תורמת שלא במתכוון למדיקליזציה של החברה האנושית, שבמקום לקבל סטייה מנורמטיביות כשונות ברוכה וטבעית, שואפת לתקן אותה ואף חמור מכך, לשנות אותה. הדבר גורם לכך שאנשים נוטים לקחת יותר מדי תרופות. ושלישית, בעולם תובעני ומאתגר כמו זה שכולנו חיים בו, חשובה יותר יכולת ההסתגלות וההתמודדות, מה שאנו קוראים חוסן, מאשר המוחלטות של בריאותנו. אני מאמין גדול ביכולת שלנו ושל גופנו להסתגל, להתאים את עצמו למצב ולהתפתח בהתאם. ובהקשר זה, לא פחות חשוב מלקיחת תרופות מתאימות, הוא כיצד אנו מטפלים ושומרים על גופנו בכל רגע ורגע. אני מקווה שגם אתם פתוחים לתובנות האלו. אז בואו נתחיל. <קיר> רונן מרחובות שואל, כבר זמן מה יש לי חום גבוה, שיעול וכבי ראש, ולאחר צילום חזה נמצא תסנין דלקתי בריאה הימנית. האם ניתן באמת לקבל דלקת ריאות בקיץ, או שזה יכול להיות משהו אחר? ובכן רונן, כן, אפשר לקבל דלקת ריאות בכל יום בשנה, גם בקיץ. אמנם דלקות ריאה וזיהומי דרכי הנשימה שכיחים יותר בחורף, כי אנחנו נמצאים בחללים סגורים, ולכן ההדבקה היא יותר שכיחה, אבל דלקת ריאות בפירוש אפשר לקבל גם בקיץ. אז מהי דלקת ריאות? אנחנו יודעים שהריאות בנויות משני חלקים. חלק אחד הוא הצנרת המוליכה את האוויר, קנה הנשימה, הסימפונות, הברונכוסים וכן הלאה. החלק השני היא רקמת הריאה עצמה. זו עשויה מנודיות קטנות, מבועות קטנות, ששם נעשה חילוף הגזים. זוהי בעצם הריאה. דלקת ריאות היא דלקת במרכיב הזה של הריאה, המרכיב של הבויות או הנודיות הללו של הריאה. אתם כבר יודעים מה זאת דלקת, ואתם יודעים שהיוונים העתיקים הגדירו לדלקת חמישה סימנים עיקריים. אחד מהם הוא כאב. היי, hey, רונן לא אמר לנו שכואב לו. באמת, דלקת ריאות לא כואבת. הריאה לא מעוצבבת. מי שמעוצבב... אלו קרומי הריאה, ולכן דלקת ריאות שכואבת היא דלקת ריאות שבה הכאב נגרם או מעורבות של קרומי הריאה, נקראים גם בשם קרומי הצדר או הפלאורה, או מהעייפות של שרי בית החזה כתוצאה מהשיעול הקשה. הגורמים השכיחים לדלקת ריאות הם גורמים זיהומיים, חיידקים ונגיפים. באנשים מדוכאי חיסון, ותודה לאל, רונן הוא לא כזה, יכולים, לגרם גם, יכולים לגרום לדלקות ריאה גם גורמים מזהמים פחות שכיחים, כמו למשל פטריות. יש דלקות ריאה שהן דלקות ריאה שאינן נגרמות מזיהומים, כמו למשל דלקות ריאה שנגרמות כתוצאה מחשיפה לחומרים כימיים, או כתוצאה מנזקים מנזקי, פיזיקליים, כמו למשל נזקי קרינה. אבל הגורם השכיח ביותר הוא הגורם של אה, חיידקים ונגיפים. מתי בעצם דלקת ריאות צריכה להיות סימן אזהרה או תמרור אזהרה? כשהיא חוזרת, ובוודאי ובוודאי כשהיא חוזרת באותו חלק של הריאה. לדוגמה בשאלה, כאן זה בריאה הימנית, לריאה הימנית יש שלוש עונות. ואם דלקת הריאה חוזרת או נמשכת או לא מתרפאה באונה מסוימת, זה בוודאי מחשיד שקיים שם משהו. היי, hey, למה דווקא שמה זה לא מחלים? אנחנו מצפים מאנשים שמערכת החיסון שלהם בריאה, שלא ילקו בדלקת ריאה, אלא פה ושם. אבל אם זה חוזר על עצמו, צריך לעשות בירור רפואי. הבירור הרפואי יכלול שני מרכיבים. אחד, בירור של האנטומיה של מערכת הנשימה. והשני, הבירור של מערכת החיסון. מאחר והגורם השכיח ביותר לדלקת ריאות בקהילה הוא גורם חיידקי, הטיפול המקובל ביותר בדלקת ריאות הוא טיפול אנטיביוטי כנגד הזיהום החיידקי, וטיפול תומך על מנת להקל, הורדת החום, הקלה על שיעול וכן הלאה. לפרטים נוספים, ייכנסו לדף הפייסבוק שלנו, או לאתר goodies.tv. סוניה, בת 61 מבני רק, שואלת, אני סובלת מדלקות בדרכי השתן, וכל פעם ניתנת לי אנטיביוטיקה שלא ממש עוזרת. לאחרונה אושפזתי בבית חולים, וענו לי שוב אנטיביוטיקה שלא עזרה לי כל כך. אני כבר לא יודעת מה לעשות, האם יש פתרון לנושא? ובכן, סוניה, דלקת בדרכי השתן מעבר לאי הנעימות שבה, בכך שהיא גורמת לצריבה במתן שתן, לדחיפות. לתכיפות, להרגשה שלא התרוקנו באופן מלא וכן, וכן הלאה, דלקת כזו היא דלקת של שלפוחית השתן, והיא כשלעצמה לא מסוכנת. לעומת זאת, דלקת של שלפוחית השתן שעולה כלפי מעלה ומתחילה לערב את הכליות, היא זו שמסוכנת והיא זו שמחייבת אשפוז בבית חולים ומתן אנטיביות כהדרך הווריד, היא נקראת בשם פיילו נפריטיס. השכיחות הגבוהה ביותר בקהילה היא של אותן דלקות פשוטות, לא מסוכנות, לא מסובכות, בלי חום סיסטמי, דלקות של דרכי השתן התחתונות. מה ההגדרה של דלקת דרכי שתן שחוזרת על עצמה? אנחנו קוראים לדלקות כאלה, אם הן חוזרות בתדירות של יותר משניים בחצי שנה או יותר משלוש בשנה, בדרך כלל אנחנו קוראים לזה דלקות חוזרות. ובדרך כלל מדובר בזיהום חדש ולא זיהום עקשני. זיהום עקשני פירושו שיש דלקת, נתנו טיפול והדלקת למרות זאת לא עוברת ולא עוברת ולא עוברת. וכשיש זיהום עקשני כזה, אנחנו עושים בדרך כלל בירור אנטומי, לנסות ולברר מה הבעיה שמה, שבגללה אין לנו מצב שבו אנחנו מטפלים או מתקנים את הדלקת בדרכי השתן. אנחנו יודעים אם ככה, שהישנות של דלקות בדרכי השתן זה דבר שכיח ביותר, והוא שכיח בקבוצות גיל מסוימות. למשל, בנשים לאחר גיל חידלון הווסת, יש יובש של הנרתיק. הנרתיק קרוב לשופחה. דרכי השתן, השופחה, היא חפה מחיידקים, סטרילית לחלוטין. לעומת זאת, הנרתיק ובוודאי פי הטבעת, שנמצאים באזור וקרובים, מזוהמים מאוד בחיידקים. חיידקים הללו הולכים ומטיילים ומטפסים דרך השופחה, שבאישה היא קצרה מאוד, וגורמים לאותה דלקת בדרכי השתן. אז גורמי סיכון לדלקות חוזרות דרכי השתן. דרכי השתן יכולות להיות גורמים אנטומיים, יכולים להיות גורמים אנטומיים, יכולים להיות גורמים גנטיים, אבל יכולים להיות גם גורמים התנהגותיים. לדוגמה, שימוש בקוטלי זרע יכול להעלות את השיעור של דלקות לדרכי השתן. למשל, ניגוב, שהניגוב הזה בעצם, לאחר פעולת מעיים, הניגוב הזה בעצם הוא מאחורה קדימה, במקום מקדימה אחורה, עלול להביא חיידקים אל האזור הזה וכן הלאה. בילדים קטנים שיש להם דלקות חוזרות בדרכי השתן, שם אנחנו מנסים לברר האם אין פגם אנטומי, לעתים גם מולד. יש אוכלוסיות שבהן דלקות בדרכי השתן עלולות להיות חמורות יותר, כמו למשל נשים בהיריון, או אנשים עם אי ספיקת כליות. אז איך בעצם מטפלים בדלקת בדרכי השתן? הטיפול המקובל הוא או הטיפול בהתנהגות עצמה, למשל, אנשים או נשים שסובלות מדלקות בדרכי השתן לאחר קיום יחסי מין, אנחנו נוהגים או להציע להם להשתין מיד לאחר קיום היחסים, או לשטוף את המקום לאחר קיום יחסים, או לקחת כדור אחד של אנטיביוטיקה לאחר קיום היחסים. יש אנשים שממליצים על שימוש בחמוציות. החמוציות מונעות את ההיקשרות של החיידקים אל האפיטל, אל מה שמצפה את רירית דרכי השתן, וכתוצאה מזה, הזיהום עצמו. יש הממליצים על שימוש בפרוביוטיקה. אבל הדבר שעליו מדברים כולם הוא הטיפול האנטיביוטי. מצד אחד, באמת אנטיביוטיקה יכולה למנוע דלקות. זיהומים. מצד שני, אנטיביוטיקה מעלה את השכיחות של זנים עמידים לאנטיביוטיקה. ואז יוצא שכרנו בהפסדנו. פעמיים, פעם לאישה עצמה ופעם לקהילה, כי מתפתחים חיידקים עמידים יותר ויותר לטיפול אנטיביוטי. ולכן, בדרך כלל, אנחנו ממליצים היום באוכלוסייה כללית על טיפול אנטיביוטי לסירוגין, כמו למשל, כדור לאחר קיום יחסי מין. או לעתים על ידי טיפול מונע רציף, אבל אז לוקחים אנטיביוטיקות מסוג מסוים, ולא כל פעם כל אנטיביוטיקה שהיא. מה שחשוב כאן זה סבלנות ולא עצבנות. כלומר, לא לשנות טיפול אנטיביוטי כל הזמן, מהיום למחר, רק בגלל שזה לא עבר, ולפנות לייעוץ. הרופאים הרלוונטיים לייעוץ במקרים האלה הם רופאי המשפחה, הגניקולוג, האורולוג והרופא הפנימאי. במקרים מיוחדים שבהם יש זיהומים עקשניים באמת, אם כתוצאה מהאבנים שנמצאים או פגם אנטומי או דברים אחרים, מתייעצים גם עם מומחה למחלות זיהומיות. לפרטים נוספים ייכנסו לדף הפייסבוק שלנו או לאתר goodies.tv. האם זקפת הבוקר נגרמת מדחף מיני מוגבר? אם אתם מהצופים שמשתייכים למגדר הגברי, רבים מכם בטוח מכירים את המצב הזה, שבו עוד לא הספקתם לפקוח את העיניים בבוקר, וכבר אתם מרגישים שיש לכם זקפה חזקה. אז האם התופעה הזו, שפוקדת כמעט כל גבר וכמעט כל יום, באמת מעידה על דחף מיני מוגבר או חרמנות? ממש לא. כמו שבטח כבר הספקתם לגלות בעצמכם, זקפה מתרחשת באופן שגרתי בגלל גירוי מיני שלא אחראית בלוטה במוח הקרויה היפופיזה. הבלוטה הזו שולחת תשדורות לכלי הדם בפין להתרחב ולהתמלא בדם, מה שגורם לאיבר להזדקף. ולהתעבות. אבל זקפה מתרחשת גם כששלפוחית השתן מתמלאת ולוחצת על בלוטת ההרמונית, הבלוטה שמייצרת את נוזל הזרע. הלחץ הזה על הבלוטה גורם לזקפה. אז מה קורה לגברים בלילה? הקליות מפרישות שתן לשלפוחית השתן שהולכת ומתמלאת ולוחצת על בלוטת ההרמונית שמצידה גורמת לאיבר הגברי להזדקף. לזקפה הזו למרות שהיא יכולה לפעמים לגרום למבוכה קלה, יש גם יתרון במניעת מבוכה גדולה יותר. היא נועדה ככל הנראה למנוע מאיתנו הרטבת לילה. הסיבה לכך היא שזה כמעט בלתי אפשרי לגבר להשתין בזמן זקפה מלאה, וכך נמנעת מאיתנו הרטבת הסדין במהלך השינה, וגם המבוכה הפוטנציאלית בבוקר שאחרי. אז גברים, הזקפה הזו שאתם מרגישים בבוקר עוד לפני שאתם מצחצחים שיניים, היא תופעה תקינה לחלוטין, שבדרך כלל לא מעידה על כך שאתם נמצאים במצב של תיאבון מיני מוגבר. רוצים לדעת עוד? היכנסו לעמוד הפייסבוק שלנו או לאתר goodies.tv. שקד, בת 21, שואלת, אני בריאה בדרך כלל חוץ מכאבי בטן חוזרים ונשנים בצד שמאל, בתחתית הבטן. הכאבים מופיעים ללא כל היגיון, בלי שום קשר למה שאני אוכלת, והם ממש ממש משתקים אותי. מה זה? אני זקוקה לייעוץ והכוונה. ובכן שקד, קודם כל אני שמח שאת בריאה בדרך כלל, ומה שאת מתארת, כאבים שחוזרים ונשנים בלי שום היגיון, זה בעצם משהו שאנחנו צריכים לברר אותו. כי באופן רגיל, איבר בריא לא כואב. אז אם כואב לנו, יש סיבה. עכשיו, התייחסת בשאלה שלך לעניין ההיגיון. את אומרת, ללא כל היגיון. אנחנו נוהגים לתאר כאב לפי כמה מדדים. המדדים האלה הם למשל, מה גורם לכאב הזה להופיע? מה האיכות של הכאב? האם זה כאב עמום? האם זה כאב ערביתי? האם זה כאב שורף? האם זה כאב לוחץ? מה האזור של הכאב? איפה הוא בדיוק נמצא? במקרה הזה, הבטן השמאלית התחתונה, אבל יכול להיות אזור אחר. האם יכול להיות שהכאב מוקרן ממקום אחר? בכלל מקורו לא בבטן, אלא מקומות אחרים. מה דרגת החומרה של הכאב? למשל, מ-1 עד 10. שעשר הוא כאב בלתי נסבל קשה ביותר ואחד הוא כאב קל. מה הטיימינג של, החולה, של הכאב, מתי הוא מופיע? מה הטריגרים לכאב וכן הלאה? ובכן, השאלה נשמע על פניו שאת לא יכולה למצוא הקשרים לכאב, אבל אולי לא שמת לב לזה. לדוגמה, האם יכול להיות שהכאב הזה מופיע באמצע המחזור החודשי? אנחנו קוראים לזה מיטל שמרץ. כאבים בזמן הביוץ, אבל זו רק סיבה אחת. אז מה בעצם יכול לגרום לכאבי בטן חוזרים? קודם כל, האיברים שנמצאים בבטן. אז איזה מערכות נמצאות בבטן? מערכת העיכול, מערכת המין, מערכת השתן, כלי הדם הגדולים, בלוטות לימפה. אלה הדברים העיקריים שנמצאים בבטן. לפי המיקום, אנחנו יכולים להגיד איזה איבר בעצם שייך לזה. נהוג לחלק עם ככה את הבטן לרבעים. יש בטן מעל ומתחת לפופיק, מימין ומשמאל. אז בטן שמאלית תחתונה הוא אזור שבדרך כלל מכיל את המעי הגס, חלק האחרון של המעי הגס. הוא מכיל את מערכת השתן והוא מכיל את מערכת המין המקבית, בעיקר את השחלה השמאלית. אבל כאמור, כאב יכול לנבוע לא מהמקום עצמו, אלא יכול להיות מוקרן ממקור אחר. איך אנחנו מבררים כאב בטן שחוזר על עצמו? קודם כל, על ידי אנמנזה טובה. לא רק מתי זה מופיע ומה גורם לזה להופיע וכן הלאה וכן הלאה, אלא אם יש תסמינים נוספים. אין דין כאב בטן שקורה סתם ופעם בחודש לדין כאב בטן שמלווה בשלשולים, בירידה במשקל, בבדיקות המעבדה באנמיה, בחלבון נמוך וכן הלאה וכן הלאה, אלא למשל יכולים לרמז על מחלות מעי למיניהם. אם ככה, אנמנזה היא חשובה ביותר. איזה בדיקות אנחנו עושים? בדרך כלל בדיקה גופנית. על ידי בדיקה גופנית אפשר לאתר סיבות שכיחות לכאב. לדוגמה, בקע, הרניה. יכולה להיות סיבה שכיחה לכאב, ששם לא צריך הדמיה, לא CT ולא אולטרסנט, אלא מספיק בדיקה גופנית של הרופא. כמובן שבנשים כדאי גם בדיקות גניקולוגיות. אם לא מצליחים לאתר את סיבת הכאב במקרה הזה, על ידי בדיקה גופנית, נעזרים בבדיקות עזר. אלה יכולות לכלול בדיקות דם ובדיקות הדמיה למיניהן. הסיבות השכיחות ביותר לכאבי בטן חוזרים ונשנים, כפי שמתוארים בשאלה, הן בדרך כלל סיבות שפירות, בדרך כלל סיבות שלא גורמות למחלות קשות. במקרים שבהם אנחנו חושדים במחלות קשות, אנחנו מתקדמים לביצוע של בדיקות יותר מורכבות, הדמיות, רגישויות למיניהן ומחלות נדירות, שלא זה המקום לדבר עליהן. בסך הכללי, נשמע די שפיר, די בסדר, וכדאי להיבדק. איזה רופא? רופא המשפחה הוא הראשון שאליו כדאי לפנות. לפרטים נוספים ייכנסו לדף הפייסבוק שלנו, או לאתר goodies.tv. גירושין, לפעמים זאת המשימה הכי קשה שאנחנו נפגוש בחיינו. הצורך לקחת את המשפחה ולפרק אותה לשתי משפחות נפרדות, קורע לא רק את הלב שלנו, אלא גם את הלב של הילדים שלנו. מתי הלב השבור הזה גורם לטראומה בלתי הפיכה? מתי פירוק המשפחה מהווה גורם בפירוק של השלמות הנפשית של הילד? מאוד שכיחה פגיעה בילדים שהיא קצרת טווח. ילד שנגמל לא מזמן יכול לחזור להרטיב. יכולה להיות נסיגה בלימודים או במשמעת בבית, או בכל מיני מטלות התפתחותיות אחרות, יכולות להיות נסיגות זמניות. אבל ברוב המקרים הילד ידביק את הפער בחזרה עם חלוף המשבר. למעט באותם מקרים בודדים שבהם המשבר פשוט לא חולף. במקרים האלה ילדים להורים גרושים מובילים בסטטיסטיקות של גירושים בעצמם, או קושי בביסוס של זוגיות יציבה, או גם של תעסוקה יציבה בבגרות שלהם. אז בואו נראה מתי זה קורה. מתי נוצר נזק ארוך טווח לילד שההורים שלו מתגרשים? אולי נדע גם מה למנוע. אחד, כשההורים רבים ומסוכסכים. קשר מתוח בין ההורים יורגש על ידי הילדים, גם אם אתם נמנעים מלדבר על ההורה השני. גם בלי שתגידי, אבא שלך לא כיבס לך את החולצה, הילד יבין. אם את ואבא שלו רבים בטלפון וחושבים שהוא לא שומע, הוא שומע. שתיים, כשהקשר עם אחד ההורים נחלש בעקבות הפרידה. היום יש יותר ויותר משמורת משותפת, מה שמבטיח המשך קשר יציב וקרוב עם שני ההורים, אבל עדיין במקרים בהם אבא עובר לעיר אחרת, לדוגמה, והקשר מתרופף, זה מתכון ליצירת קושי בחייו הבוגרים של הילד. הגורם השלישי הוא שכשאחד ההורים אומלל אחרי הגירושין, או לא מתאושש מהגירושין, כשבמילים אחרות המשבר של ההורה לא חולף. ילד שאביו התחתן אבל עימו נשארה בודדה ואומללה אחרי הגירושין, שנים אחרי, הסיכוי שיינזק עולה. רוצים ילדים מאושרים? תדאגו להיות אתם בעצמכם מאושרים. קחו את הגירושים כהזדמנות שנייה. למדו אותם שמשברים זה משהו שנגמר, שיוצאים ממנו מחוזקים ומאושרים יותר. לטיפים נוספים כנסו לפייסבוק שלנו, לאתר goodies.tv. ניר בן 47 שואל: ההופעה אמרה לי שיש לי כבד שומני ואני בכלל לא שמן. מה זה אומר ואיך זה קורה? ובכן ניר, מחלת הכבד השומני היא מחלת הכבד השכיחה ביותר בעולם המערבי. על פי הערכות, בין 40 ל-50 אחוז מהאנשים בעולם המערבי סובלים מהסננה שומנית של הכבד. כ-20 אחוז מהם ילקו במחלה משמעותית על רקע זה, וחלק קטן מהם עלול אפילו להגיע למצב של השתלת כבד. אז לפני שאתה נבעל, בוא נדבר על מה קורה בעצם. אנחנו יודעים שהכבד הוא בטח הראשת הגדול ביותר בגוף. הוא גם מייצר חומרים שונים, בין השאר כולסטרול, אבל הוא גם מאחסן חומרים שונים ומנקה חומרים שונים. אז הכבד הזה הוא איבר מאוד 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 חשוב. לא ניתן לחיות בלי כבד שמתפקד. בכבד שומני, עם הסננה שומנית של הכבד, יש הצטברות של שומן בתאי הכבד, מעל חמישה אחוז. אין לנו דרך לאבחן את זה על ידי מישוש הבטן או על ידי איזושהי בדיקת דם. הבדיקה שנותנת לנו עדות הכי טובה להסננה שומנית של הכבד, היא בדיקת אולטרסאונד. שם רואים שמרקם הכבד הוא יותר בוהק, הוא שונה מהמרקם הרגיל של, של, של הכבד, וזה נקרא הסננה שומנית. הסננה השומנית הזאת, השכיחה ביותר, היא על רקע אלכוהוליזם, אבל לשמחתנו, רובנו לא אלכוהוליסטים, ולכן זה נקרא Non-Alcoholic Fatty Liver Disease. החלק הקטן שהתקדם למחלת כבד נקרא Non-Alcoholic Streato Hepatitis. ובעצם באנשים האלה תהיה הפרעה בתפקודי כבד. זאת אומרת שבבדיקת דם נוכל לראות איזושהי הפרעה בתפקודי כבד. זה בקורלציה לבדיקת האולטרסאונד נותן בעצם את ההבחנה. אמרתי שחלק קטן מהאנשים התקדמו למחלת כבד כרונית ואפילו עלולים להגיע להשתלת כבד. אלו אנשים שמפתחים שחמת. וכדי לראות עד כמה מהכבד הפך מדלקת לצלקת, לעתים אנחנו נשתמשים בבדיקה שנקראת פייברוסקן. אז מה בעצם גורמי הסיכון לאותה הסננה השומנית של הכבד? גורמי הסיכון הם מטאבוליים, השמנה, סוכרת, שומנים גבוהים בדם, עמידות לאינסולין, ויש גם תרופות שכיחות שיכולות לגרום להסננה שומנית של הכבד. העובדה, ניר, שאינך שמן או סובל מעודף משקל, היא כשלעצמה טובה, אבל יכולה להיות לא רלוונטית להסתנה השומנית של הכבד, מאחר ומדובר בהפרעה במטאבוליזם, בחילוף החומרים של הסוכר, הטריגליצרידים, השומנים, האינסולין וכן הלאה. איך אנחנו מטפלים בזה? הטיפול העיקרי הוא בגורמי הסיכון. אנשים בעודף משקל לרדת במשקל, אנשים עם היפרליפידמיה, עם שומנים גבוהים בדם, לעשות דיאטה מתאימה. תרופות שמורידות את הסוכר בדם, את התנגודת לאינסולין וכן הלאה. אבל יכולות להיות גם גישות נוספות, והגישות הנוספות האלה נבדקו במחקרים, והיו מחקרים לכאן ולכאן, כמו למשל מתן של ויטמין E, ויש היום תרופה, שהיא תרופה שנמצאת במחקרים מתקדמים, שאמורה לנקות את הכבד ולעזור בסיפור הזה של כבד שומני. לפרטים נוספים, ייכנסו לדף הפייסבוק שלנו, או לאתר goodies.tv. ידוע שהעובר ישן כ-90% מהיממה. אבל מה, לאחר הלידה, אנחנו שמים לב ששעות הירות והשינה של התינוק לא מתוזמנות עם שלנו. התינוק הקטן מתעורר פעמים רבות, ולפעמים ממש קשה להרדים אותו. ברקע נשמעים משפטים כמו "אל תרגילי אותו להירדם על הידיים", או "אל תרגילי אותו להירדם בהנקה". הנה כמה עובדות שיסייעו לנו להבין את תהליך השינה של תינוקות, וכך יהיה ברור יותר מה אפשר לעשות כדי שכולנו נוכל לישון בשקט. העובדה הראשונה, תהליך ההירדמות מושפע מהורמון שנקרא מלטונין. הוא עולה בהדרגה ומגיע לכמות סבירה רק בגיל חצי שנה. עובדה נוספת היא שלשינה רציפה, לנו מייחלים, שנת לילה, מורכבת ממחזורי שינה קצרים של שעה. בסיומו של כל מחזור שינה, התינוק מקיץ לשברירי שניות. הוא יחזור לישון בכוחות עצמו, מבלי ששמנו לב בכלל שיתעורר, רק אם הוא יהיה מסוגל ויודע לעשות את זה לבד. עובדה שלישית, למרות שהיכולת הפיזית של תינוקות להירדם, מגיעה לבשלות רק בגיל שישה חודשים, ניתן לבסס הרגלים שיעזרו להם לישון טוב יותר, כבר מחודשי החיים הראשונים. בכדי שהתינוק יבדיל בין יום ללילה, מומלץ במהלך שעות היום להאיר את החדר באור יום, גם אם הוא ישן. נסו לצאת עם התינוק לטיול קצר בעגלה, ובשעות החשיכה הפחיתו גירויים, כמו טלוויזיה, השתמשו בתאורה קטנה בלבד, על פי הצורך. בשלושת החודשים הראשונים לחייהם, רוב התינוקות זקוקים להרבה מגע וחום, כמו ברחם. עזרו להם לישון ותנו להם את כל מה שהם צריכים כדי להירדם. החל מגיל שלושה חודשים נסו לאפשר לתינוק בהדרגה להירדם במיטה שלו, גם במהלך שעות היום, ואם הוא צריך, לבוא אותו במגע, ליטוף, תפיחה קלה ומונוטונית עד שיירדם. תמיד תתייחסו לבכי של התינוק והרגיעו אותו. אל תיתנו לו לבכות במיטה מתוך מחשבה שכך הוא יתרגל אליה. אם הוא בוכה, תנו לו מגע במיטה. אם צריך, הרגיעו אותו לידיים עד הירגעות מוחלטת ותחזירו אותו למיטה כשהוא רגוע. חשוב ששינה תהיה חלק בלתי נפרד מסדר היום. לדוגמה, לאחר פעילות משותפת בבוקר כמו עיסוי, או אחרי טיול אחר הצהריים בעגלה, או לאחר מקלחת והנקה בערב. אנחנו מחכים בקוצר רוח לרגע שכבר נוכל לישון ברצף ולהשלים שעות שינה. אך גם התינוק נהנה מהתוצאות של התהליך. הוא ייהנה מהביטחון העצמי שנלווה לעצמאות בהירדמות. ומשנה טובה המאפשרת ריכוז ומצב רוח טוב הדרושים להתפתחות במהלך שעות הערנות שלו. רוצים עוד פרטים? היכנסו לפייסבוק שלנו או לאתר www.goodies.tv עוד תוכנית הגיעה לסיומה. אני מקווה שהצלחתי לתת לכם כלים מגוונים לטובת חיים בריאים יותר. אני מצפה לשאלות שלכם בפייסבוק או באתר goodies.tv, בו תוכלו להמשיך ולרכוש ידע מציל חיים. ועד הפעם הבאה, תהיו חכמים, חזקים ובריאים.